ערב טוב, צופות וצופים, ונפתח עם כתבנו, פרשננו בני ערבים, ברוך ידיד, ערב טוב, ברוך, יש לך כותרת היום. אכן. אכן, מה הסיפור? אז אנחנו משוחחים לפני שעה קלה עם גורם בחמאס, מקורבו של מוסא דודין, מי שמחזיק בתיק האסירים בהנהגת חמאס, שאומר לנו הערב את הדברים הבאים. חמאס עשויה להפתיע בקרוב מאוד את האזור טרם הבחירות למועצה המחוקקת הפלסטינית, אם אלו יתקיימו במועדון, ולגבי שורת תנאים נוחים וגמישים לקידום עסקת חילופי אסירים מול ישראל. הגורם אומר כי חמאס מעריכה שעסקה שכזו תיתן לה יתרון על פני הפתח בבחירות אבל, למועצה המחוקקת. אבל בוא נמקד את הכותרת. בעצם הסיפור שהחמאס אומר שלטובת הבחירות ברשות הפלסטינית, הוא יגמיש, הוא יקל את התנאים בעסקת השבועים כדי להתחזק בתוך נכון, בשטח. נכון, זה מדויק, והוא גם מפנה אותנו לדברים שאמר יחיא סינואר, מנהיג כן, החמאס, כן. ערב מגפת הקורונה, כאשר אמר נוכל להציג ולקדם תנאים גמישים ונוחים. במה מדובר? מהם תנאים גמישים? מהם תנאים נוחים? ראשית כל, מספר האסירים ששוחררו בסופו של התהליך. יותר חשוב אולי מזה, זה פשרה בעניין משוחררי שליט. כן. חמאס טוענת נגד ישראל שעשרות רבות ממשוחררי שליט חזרו לכלעם שלא במסגרת ההבנות, כלומר שישראל הפר את ההבנות, ואומר הערב הגורם, גם בעניין הזה תוכל חמאס לגלות גמישות. כאשר אני שואל אותו, האם בכוונתכם לנצל את הסיפור הזה לטובת מערכת הבחירות, הוא אומר כן, חד משמעי. כלומר, החמאס אומר, אני מוכן להקל את תנאי העסקה כדי להגיע בצורה נוחה יותר לבחירות ברשות. נכון. אממה, לא בכלל בטוח שיהיה בחירות ברשות. האם הדבר הזה בכלל עומד לקרות? נכון. הסיפור של הבחירות ברשות, מיד נרחיב עליו. מנגד אומר הגורם, אם תמשיך ישראל במעצריה, והיא כבר עצרה בשטחי יהודה ושומרון, למעלה מ-30 בחירי חמאס, לרבות שלושה מהמתמודדים שישראל עצרה באחרונה, אומר הגורם, אם תכשיל ישראל את מערכת הבחירות, או בעניין הקלפיות במזרח ירושלים, או תמשיך לעצור את בחירי חמאס, הרי שעסקת חילופי האסירים יסתם עליה הגולל לשנים רבות קדימה. אבל כפי שאמרת, ישנו ספק רב מאוד האם בחירות כאלה אכן צפויות להיערך ב-22 במאי. גורמים בפתח מדגישים שהערכה גם במוקטעה שהבחירות האלה צפויות להידחות בגלל מצבו העגום מאוד של הפתח, כן. שהתפרק לשלוש רשימות. ולא יהיה לחץ הפעם, בניגוד ל-2006, לא יהיה לחץ של הממשל האמריקאי. אז הנה מגיע עיתון אל-קודס, כן. ואומר ומפרסם בסוף השבוע שגם האמריקאים מבינים, ככה מודלף לעיתון אל-קודס, שהאמריקאים מבינים שחמאס עלולה להשיג הישג משמעותי, ולכן גם האמריקאים, איך נאמר, לא יזילו דמעה אם יידחו. אבל השבוע צפוי כן. להגיע, הדי עמר, מי שמחזיק כעת במשרד החוץ האמריקאי, בתיק הישראלי-פלסטיני, הוא צפוי להיפגש ברמלה עם הנהגת הרשות, כדי לקבל בסופו של דבר החלטה, תרם ה-30 לחודש, לקבל החלטה אם אבו מאזן הולך... אוקיי, אז בוא נסכם את הדברים. אחד, מסליחותיך עם אנשי חמאס, מקורבים למי שאחראים על ניהול מסע ומתן עם השבועים, החמאס אומר, אנחנו מוכנים להגמיש ולהקל על תנאי העסקה, מתוך רצון אינטרסנטי להצלחה בבחירות, אלא שהבחירות האלה בכלל לא בטוח שיקרו בגלל מצבו של הפתח, והרבה תלוי בנסיעה, בהגעתו של השליח האמריקאי. אנחנו שומעים מארצות הברית שלפחות בינתיים, שלא יהיה לחץ כמו ב-2006, שממשל בוש לחץ את הפלסטינים, אם לצאת לבחירות, בסופו של דבר נכון, החמאס השתלט על הבחירות. ברוך ידיד, תודה רבה לך על הסיפור הזה. אנחנו, בוא נראה מה יש לנו בתוכנית. הערב בסיפור המרכזי, אינטיפאדת הטיקטוק, צעירים ערבים תוקפים יהודים בתוככי מדינת ישראל ומעלים את תיעוד התקיפות לטיקטוק. המשטרה עצרה שניים מהתוקפים, אך הם שוחררו על ידי בית המשפט. במקביל, ראש ישיבת ההסדר ביפו הותקף היום ונזקק לאשפוז. התוקפים נעצרו. הפלונטר הפוליטי, יושב ראש הציונות הדתית בצלאל סמוטריץ' ממשיך להתבצר ומבהיר, עדיפות בחירות חמישיות מהישענות על רע"מ. נפתלי בנט קורץ לגוש השמאל בדיוני הוועדה המסדרת בכנסת. מיד בפרסום ראשון, מי לוחץ על גדעון סער שלא להצטרף בכל מקרה לממשלה בראשות נתניהו. ההתמודדות של אלומי הקרב, מוסיף להיות אנוש מצבו של איציק סעידיאן. מאות הפגינו הבוקר מול משרד הביטחון בתל אביב בדרישה לטיפול טוב יותר בלוחמים הסובלים מפוסט טראומה.
גנץ ביקר לראשונה מאז הכניסה לתפקידו באגף השיקום. השד הדמוגרפי. אחוז היהודים החיים בישראל הגיע השנה לשפל הגדול ביותר מאז הכרזת המדינה. בימין, קריאות לשנות את סעיף הנכד בחוק השבות. החיים, השד נורא כל כך. וגם, טוויטר ופייסבוק ממשיכות לחסום תכנים עובדתיים על רקע פוליטי. הסיפור המרכזי, מתחילים. שוב, שלום וערב טוב לצופים, ואנחנו חוזרים לידיעה שפתחנו איתה. ברוך ידיד, אתה מספר לנו בחמאס, יש, אתה שומע, נכונות להקל את תנאי עסקת השבועים, כדי שזה יסייע להם בבחירות ברשות הפלסטינית. נכון, כפי שאמרנו, גורם בכיר מאוד בחמאס אומר, מקורבו של מוסא דודין מחזיק תיק האסירים, חמאס עשויה להפתיע את האזור ולהציע חבילה של תנאים גמישים ונוחים שיקדמו עסקת חילופי אסירים בין ישראל לחמאס. חמאס מאמינה שהדבר ייתן לה יתרון על פני הפתח מולי רצה בבחירות. ההצעה כבר מפורטת, אושרה על ידי גורמי הנהגה בחמאס, והיא צפויה להיות מוצגת בקרוב, אלא כפי שהערת, כלל לא בטוח שאכן הבחירות יהיו, יערכו במועדן. כי אנחנו שומעים גם האמריקאים שהם לא ממש לחוצים על זה, כי הם לא רוצים שהחמאס יזכה. ברוך ידיד, תודה רבה שבאת לא לפנינו. עכשיו אנחנו עוברים לאירוע אחר, בימים האחרונים אנחנו מוצפים בסרטוני טיק טוק של צעירים ערבים, מכים בעיקר חבר'ה חרדים, אבל לא רק, היום כמובן התמונות הקשות מיפו, שבהם ערבים ישראלים, תושבי יפו, מכים את מנהל הישיבה ואת הרב מלי ברחובה של עיר, באמצע היום, אנחנו רואים את התמונות, קובי בורנשטיין, אתה איתנו. כן, מה אנחנו יודעים על זה? ערב טוב, באמת אפשר לומר שזה כבר תופעה שאפשר לקרוא לה אינתיפאדת הטיקטוק, זה כבר הרבה מעבר לסרטון או שניים או תיעוד או שניים, זה עשרות תיעודים, חלקם אנחנו מכירים וחלקם אנחנו עדיין לא מכירים. באמת סיוע, אולי האירוע הכי מרכזי היה היום ביפו, עיר מרכזית במרכז הארץ, מנהל הישיבה, ישיבת ההסדר ביפו, וראש הישיבה, הרב אליהו מלי, הותקפו על ידי קבוצת ערבים שנעצרו אחרי מספר שעות. מה שאולי הכי מזעזע פה בסיפור הזה, זה שהתושבים, הקהילה ביפו, התארגנו להפגנת מחאה היום, כן. בשעה 8 בערב, ובהודעה שהם שלחו לתושבים, תשמע טוב, על מנת למנוע מתיחות, נוותר על דגלי ישראל, אפשר להגיע עם שלטים. כלומר, הקהילה הדתית-לאומית ביפו, סליחה, אומרת, אנחנו הולכים להפגנה ביפו, ביפו תל אביב, כן? בלי דגלי ישראל. בלי דגלי ישראל, אנחנו מפחדים, בעיר מרכזית בישראל, אנחנו בעצם הולכים להפגין. אני מבין שהם לא רוצים להלעית את הרוחות. האם זה ההוראה שניתנה להם במשטרה או המלצה? זה עדיין לא ברור. בכל מקרה, כמובן, מה שהם כן ביקשו זה, בשביל למנוע מתיחות, זה לא להגיע עם דגלי ישראל. עכשיו, זה קצת אבסורדי שבהפגנה, שהם באים להפגין בעצם נגד המצב, הם אומרים, אנחנו נבוא נפגין, אבל אנחנו עדיין מפחדים להגיע עם דגלי ישראל. אין שום בעיה, אגב, להניף ביפו דגלי אש"ף, הונפו שם לא פעם. זאת אומרת, יש בעיה להניף דגלי ישראל ביפו, אין בעיה להניף דגלי אש"ף. נכון, גם הרב מלי הוציא היום הודעה לחברי הקהילה, שאומר לה, שהוא כותב, עלינו להיזהר שלא להיגרר למעגל של אלימות נוספת בתוך יפו. אני לא אבוא להפגנה היום, מבקש מכולכם לשמור על כבודנו, גם כלפי המשטרה, שכבר עצרה את... אבל צריך להגיד, המצב ביפו, אני יכול, צריך להבין גם את הישיבה ואת הרב. זה לא, אגב, זה לא רק לגבי אנשים דתיים. יפו היא מקור של אלימות. כל מילה לא נכונה במקום יכולה להביא עליך התנפלות של חמולה. לא נעים להיות שם. נכון, ראינו את זה כבר נגד אלה. משטרת ישראל, אני מניח שמשטרת ישראל מודעת לזה, אבל כדרכה היא מעדיפה להתעמת עם מי שיכולה להתעמת איתו. יש לנו כתבה, נכון? יש לנו כתבה. בואו נראה את תקציר של האירועים מהימים האחרונים. כמעט ושכחנו מטרור האוטובוסים, טרור הסכנים או טרור הטרקטורים, והנה טרור הטיקטוק מרים את הראש והוא מפחיד לא פחות מקודמיו. בימים האחרונים פורסמו ברשת החברתית טיקטוק מספר תיעודים, שבהם נצפים בני מיעוטים תושבי ירושלים כשהם מקים ומשפילים נערים חרדים. בשונה ממה שהכרנו עד היום, את התיעודים הללו מפרסמים הנערים הפוגעים בעצמם. טרנד חדש ומזעזע של פגיעה ביהודים חפים מפשע וגאווה במעשה. תבינו את ההזיה, הערבים תוקפים אותי, תוקפים את הצורה, מי נעצר, שימו לב.
כבר לפני כחודש וחצי, בזמן השלג שירד בירושלים, נחשפנו לתיעודים מקוממים של בני מיעוטים זורקים כדורי שלג על אזרחים חפים מפשע שעברו ברחוב. החשודים במעשה לא נעצרו, והתיאבון של המחבלים גבר. בסוף השבוע האחרון התפרסם תיעוד מקומם נוסף, ובו נצפה ערבי, תושב מזרח העיר, כשהוא סותר בעוצמה לנער חרדי ברכבת הקלה, לכל צחוקם של חבריו. חברו שתיעד את המעשה נעצר, ומעצרו ערך עד ליום שלישי, אולם החשוד עצמו עדיין לא נתפס. מספר שעות לאחר מכן התפרסם תיעוד נוסף של קבוצת ערבים שתוקפת בחור ישיבה שצעד ברחוב. החשוד במעשה נתפס אף הוא, אולם שוחרר לאחר מספר שעות. ואולי חוסר התפקוד של משטרת ישראל בנושא, כמו גם השחרור המהיר של המעורבים, הוביל למקרים נוספים, כמו תקיפה באבנים של חרדי תושב העיר שתועד לאחר מכן כשהוא נמלט משם זב דם, וזריקת אבנים על אוטובוס של אגד, תקיפה שבנס הסתיימה ללא נפגעים בגוף. וזה לא הכל. המקרים הללו הם דוגמית למאות מקרים אחרים שקרו בימים האחרונים, חלקם תועדו, חלקם פורסמו, ועל חלקם לא נשמע לעולם. ואם מישהו שם במשטרת ישראל חושב שזה נגמר בזה, תיעודים מטרידים של תקיפת ניידת עם שמר הגבול מתחת לאפם של הלוחמים, ונער שמכוון רובה צעצוע לכיוון השוטרים, אמורים לאותת להם שזו רק ההתחלה. ואם מישהו שם לא יתעורר בזמן, הטרנד המזעזע עוד יגבה קורבנות בנפש. סך הכל הדברים מוצגים בטיק טוק, המשטרה כאילו לא צריכה לעבוד קשה. יש גם תמונות ראיתי היום של, של, ערבים ברעת בועטים בפנים של שוטר. לא, לא, לא חסר, לא חסר, לא חסר דוגמאות. יש ברעת, יש נדמה בשאר לי, שכם, נדמה לי האלימות הזאת היא בלתי נסבלת, ואם נקרא לה, יכול להיות, זה באמת התחילה אינתיפאדת הטיק טוק, והיא מתאימה לה, לימים הללו. אנחנו מקווים שמשטרת ישראל תפעול, ואנחנו כמובן, עוקבים אחרי האירועים. קובי בורנשטיין, תודה רבה לך שבאת לאולפננו. ועכשיו אנחנו רוצים לעבור לשיחה פוליטית, אבל גם בוודאי נתייחס לדברים הללו. שלום לחברת הכנסת אורית סטרוק, הציונות הדתית. שלום חברת הכנסת סטרוק. ערב טוב. טוב, קודם כל התייחסות לדברים הללו. אי אפשר שלא להתייחס. אנחנו קודם כל נקיים היום סיור במזרח ירושלים כדי לראות מקרוב, לעמוד מקרוב על מה שקורה שם. אבל זה כבר לא רק מזרח ירושלים, זה באמת בכל הארץ. והשאלה מתי אנחנו, עד מתי אנחנו ננגב את הרוק ונגיד שזה גשם, אתה יודע. אני עוד לא שמעתי את מנסור עבאס מתייחס לאירוע הזה. בסדר, אבל כאילו, אתה יודע, אתה יודע, זה הכל בסוף, הכל קשור בהכל. לא יכול להיות, ברגע שאתה מתחיל, אפילו מתחיל, בקטנה, ליישר קו עם תומכי טרור, אז אתה מזמין טרור. אתה מזמין, אתה אומר, אתה יודע שיש, כי דווקא הוא, את יודעת, יכול אפשר לדבר על זה, אבל אפשר להגיד שהוא תומך באירועים האלה, את יודעת, הוא לא תמך. אני לא יודעת מה אפשר לומר, אני יודעת, הם תמכו בטרוריסטים הרבה יותר חמור. דרך אגב, אני חייבת להתייחס לדבר חמור לא פחות, מה שדיווחתם זה אתה, על המגעים למה שנקרא עסקת חילופי שבועים, זאת אומרת שחרור מחבלים. אנחנו לא יודעים, זה דיווח של החמאס, זה דיווח מתוך החמאס עצמו. הם אומרים, זה, אני לא, אני, אין לנו את המידע מתוך ישראל. זה דיווח מהחמאס, אני יכולה לדווח לך מהציונות הדתית בכנסת, אנחנו מתנגדים באופן טוטלי. לכל עסקה. וגורף, לשחרור מחבלים. לא רק משום שמחבלים משוחררים, כן, כאלה שהיה להם דם על הידיים, וכאלה שעוד לא הספיק להיות להם דם על הידיים, הלכו ורצחו אחר כך קורבנות נוספים, אלא גם משום שכל, תוכלו להיאבק על זה חזק מאוד מהאופוזיציה, שכל שחרור מחבלים כזה, אבל תן שנייה לגמור את המשפט, כי זה נושא חשוב, זה נושא שהוא בנפשנו ובדמנו, שחרור מחבלים הוא דלק על גלגלי הטרור, ואסור בשום פנים ואופן ללכת לעסקת שחרור מחבלים. אני חושב שהתוכנית, ברור התפיסה שלנו, וגם לגבי האלימות הזו. אגב, מה את אומרת על העובדה שביפו, אני שואל אותך, שביפו המחאה היום נעשית בלי דגלי ישראל, מתוך בקשה של המארגנים, ציונות דתית. אני מאחלת רפואה שלמה לרב יהודה מעלי, כמובן. אני חושבת זאת טעות. אנחנו לא צריכים להוריד את הדגלים שלנו. ערביי ישראל, כולל ערביי יפו, צריכים לדעת שדגל ישראל הוא הדגל של מדינת ישראל, גם בירושלים, גם ביפו, גם בכל מקום בארץ, ולקבל את זה, ומי שלא מקבל את זה, אז הוא צריך להיות בבעיה, ולא אנחנו נקפל את הדגלים שלנו. אני חולקת לחלוטין על הגישה הזו, עם כל הכבוד והיקר לאנשי גרעין יפו שהם אהוביי וידידיי, אבל זאת לא גישה. אוקיי, אז אנחנו מגיעים עכשיו, בואו נדבר על פוליטיקה. פוליטיקה, ככל הנראה, הרעיון ששוב, הוא רק מדובר, אף אחד לא אומר אותו בפומבי, שרם תתמוך מבחוץ ותקוע ממשלת ימין, הרעיון הזה נפל, אנחנו הולכים כנראה לממשלת
כמו שזה נראה, ממשלת בנט-לפיד, אתם, היום בצלאל אמר שהוא מעדיף גם בחירות חמישיות, גם זו עמדתך? לא, לא, תראה, תראה. כן. קודם כל בואו נעשה קצת סדר, כן, בכל הבלגן. שום דבר לא נפל. יש רעיון אחד שלא נפל לשום מקום, וזה הרעיון שאיתו הלכנו לבחירות, להקים ממשלת ימין על מלא. יש מספיק מנדטים להקים ממשלת ימין על מלא. שמחתי מאוד ביום שישי לשמוע את נתניהו. קורא לגדעון סער להצטרף לממשלה כזו, זה בהחלט צעד, או רבע צעד ראשון בכיוון הנכון, אני אשמח לראות שהוא גם קורא לו לפגישה, יושב איתו, הוא יבוא? לשב. אם נתניהו יקרא לגדעון סער לפגישה, אני, גדעון יבוא, אתם בוא. יודעים שהוא יבוא? כי יש לי תחושה שגם אם נתניהו יקרא, היד המושטת, אנחנו הרי נעמדים מול גוש, שאומר, אנחנו מחרימים, אנחנו לא מוכנים לשבת איתו. אנחנו... גם אתכם אגב הם מחרימים, אמרו, אנחנו לא מוכנים לשבת עם הכהניסטים. אנחנו למודי מסעים ומתנים פוליטיים, ואנחנו יודעים שכשראש ממשלה או ראש ממשלה בפוטנציה רוצה להרכיב ממשלה ורוצה שותפים, הוא יודע איך להביא אותם. הוא יודע מה חשוב להם, הוא יודע איך להביא אותם, הוא לא חייב לעשות את זה בצורה ישירה, שדווקא תזמין תגובה הפוכה, יש אלף ואחד דרכים להביא. אז זה היה חכם היום שבצלאל הוציא, אני שואל אותך, להביא את השותפים הפוטנציאליים, בסוף בסוף, יש לנו נושאים אקוטיים, וזה הדבר המרכזי שצריכים לזכור. אני לא מתווכח תחל הנושאים, אבל אנחנו מדברים על פוליטיקה. כן, אני, אבל תראה, אפשר לדבר על פוליטיקה. פוליטיקה זה לא דבר שקורה בחלל ריק, זה לא בועה פוליטיקה. הפוליטיקה קורית בתוך חלל, שבתוכו יש אירועים אקוטיים, שכל דקה שאתה ואני יושבים פה באולפן, ולא מקימים ממשלה, ונתניהו יושב בצד אחד של השולחן, וגדעון סער בצד אחר של השולחן, ולא מקימים ממשלה, בזמן הזה האויבים שלנו מתקדמים, אבל למשל. אבל אורית, אורית, למשל. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה פוליטית, לא. את יודעת, בסוף בסוף זה כמו אני גם רוצה שיחשב יופיע פה חד קרן, ונוכל לרעיין אותו, אבל זה לא יקרה. גדעון סער אומר, אני בשום פנים ואופן לא מוכן לשבת תחת נתניהו. כלומר, ויותר מזה, גם הממשלה שהם עומדים להקים, ממשלת השינוי, או, אני לא מוכן לקרוא לזה קרה, אני יודע, גוש השנאה, אומר, אני מחרים את נתניהו, ואני מחרים אתכם. הוא לא מחרים אף אחד אחר, את אתכם במפורש, היום יאיר לפיד ציין, את הכהניסטים הוא קרא לכם. אני מניע, יאיר אז, לפיד לא מעניין אז, אותי. לא, אבל הוא, אבל הוא מאוד מעניין את הציבור שלנו, הוא אומר, אוקיי, אז לפיד... לפחות בואו נגיד, נלך בגאווה, נגיד, אנחנו רוצים בחירות חמישיות. סליחה, יאיר לפיד, במחילה, לא מעניין אותי. אותי מעניינים חברי הכנסת שהימין נבחר, שנבחרו לכנסת, ואני מבקשת מאוד אל ש... תיתן לי, אני עושה כבר שלוש פעמים, להסביר למה צריכים להקים ממשלת ימין, אז פעם אחת תיתן לי. אנחנו מדברים על זה שכל דקה שהממשלה הזאת לא קמה, שטחי C הולכים ונגזלים לנו מתחת לרגליים, הרשות הפלסטינית לא אומרת עכשיו פוס משחק, עד שהם יחליטו איך להקים ממשלה, אנחנו לא זזים. לא, הם זזים כל הזמן, הם גונבים לנו את הארץ מתחת לרגליים כל הזמן, הם קיימים פה מדינה פלסטינית דה פקטו כל הזמן. התובע בהאג לא מחכה שאנחנו נחליט אם אנחנו, אם פלוני רוצה לשבת ליד אלמוני או לא. הוא לא מחכה, הוא מתקדם. ההתיישבות הצעירה שהיום הגשתי את הצעת החוק להסדרתה, מה אתה חושב? שבגלל שחבר כנסת אחד מהימין לא מוכן לשבת ליד השני, אז האנשים העיקרים האלה, החלוצים בני דורנו, יישבו עוד קיץ בלי חשמל ועוד חורף בלי חימום? מה, אנחנו מעלים על דעתנו דברים כאלה, דברים קורים. המשילות בנגב, אנחנו יודעים... אבל מה את רוצה לי? אני מזכיר כל דבר, אני חותם. אחד, שתיים, כל מה שאת אומרת, אני אבראבו. אני תומך בזה, אני חושב שאת צודקת. מצוין. רק אבל צריך להביא את זה פוליטית. לא, אראל, קודם כל, אם אתה חושב שאני צודקת, לך יש מיקרופון ביד, נונסטופ. אז קודם כל צריך כל הזמן לשים על השולחן... אורית, אורית, אני מבקש, הרי אני אחד היחידים שכל יום, גם בבוקר, גם בערב, מתעסק בנושאים האלה. אני לא צריך אתה, אני שואל אותך, אבל שאלה פוליטית. ואני חושבת שהאנשים האלה, אנשי מצפון, המצפון שלהם יגבר. כי אני ישבתי עם האנשים האלה, ואני אומרת לך, כולם יודעים ומבינים את חומרת המצב, והמצפון שלהם בסופו של דבר יגבר, גם של נתניהו, וגם של אלה שכמו שאתה אומר, לא רוצים את נתניהו, ואני בטוחה שהם יכולים להגיע לעמק השווה, ולהביא לנו ממשלה ימנית שתיתן מענה לכל האויבים שלנו. אבל את שומעת מה הם אומרים, את שומעת מה אומר גדעון סער. הרי נתניהו, אנחנו יודעים, נתניהו בא ואומר, אישית יד לשלום לגדעון סער, אוקיי? אושית. אמרת בעצמך. גדעון סער לא מושיט את ידו חזרה. והוא אומר, זה הרזון דאטרה שלי, להוריד את נתניהו. הם רוצים להוריד את נתניהו. עכשיו יש שאלה, אני שמעתי גם אצלכם, כאלה שאומרים, אתם יודעים מה? אולי שנתניהו נקריב את נתניהו, נשים מישהו אחר, ואז נקים את ממשלת הימין. אבל את מכירה, זה מתחיל בזה, זה תביעה אחת. אם אתה מבטר פעם אחת בעניין כזה גדול, אז תמיד כל מנהיג של הימין, כל מנהיג של הימין, יהיה תחת הצלב הזה, כי זה לא נתניהו, נתניהו הוא הסמל. הבנתי, דעתך. לא, אני שואל אותך את דעתך.
אז הבנתי את דעתך קודם כל. עכשיו דעתי. כן. דעתי שצריכים כולם לזוז אחד לקראת השני. ככה זה במסע ומתן. אם כל אחד יתבצר בעמדתו, שום דבר לא יקרה. אם יתחילו לזוז אחד לקראת השני, אפשר להגיע להם בקשווה. יש כמה פתרונות על השולחן, אני ברשותך. הראל, לא אמנה אותם כאן, כי לא טוב שהם יהיו בתקשורת. שזה כולל תזוזה של נתניהו? לא טוב שהם יהיו בתקשורת. כל צד צריך לזוז לקראת השני. אני לא אמרתי שנתניהו הוא דווקא יזוז מכיסאו, אבל כל צד אבל את מבינה את ה... אני שואל אותך, אבל אני... כדי להגיע לעמק השווה, וזה אפשרי אם שמים את המטרה לנגד עינינו. וזה מה שצריך לעשות. מה את מוכנה לוותר? מה הציונות הדתית מוכנה לוותר? על מה הציונות הדתית מוכנה לוותר? כשאנחנו נשב בחדרי מסע ומתן, אנחנו נגיד על מה אנחנו מוותרים, אני יכולה להגיד על מה אנחנו לא מוותרים. אנחנו לא מוותרים על העיקרון מספר אחד של מדינת ישראל, שלא תקום ממשלה בתמיכת תומכי טרור. אם יהיה ניסיון... אז תגידי על מה את מוכנה לוותר, אנחנו מנסים לנהל פה... סליחה, ואת יודעת, מה לא קבל? הראל, זמנתי לעשות מסע ומתן. לא, אני לא, אתה אומר דברים כזה. לא ידעתי שהמסע ומתן עבר לערוץ 20. לא, אני לא עושה, לא, מסע ומתן לא עבר לערוץ 20. אבל אנחנו מקיימים שיחה, ואנחנו מדברים, ואנחנו מציבים את המציאות על ה... יש כרגע, יש כרגע פלונטר, יש בלוק של מפלגת ימין אחת, שאומרת, אנחנו בשום פנים ואופן לא מוכנים לשבת עם בנימין נתניהו. מצד שני, יש מיליון איש שבחרו ורוצים את בנימין נתניהו כראש ממשלה. נכון. אי אפשר לבוא להגיד להם. ועל הפער, אתה צודק, ועל הפער הזה צריכים לגשר, למה צריכים לגשר? כי אני אומרת לך, את חושבת שאפשר? האנשים, מכיוון שאני מכירה את האנשים, מכיוון שאני מכירה את גדעון סער באופן אישי, ולא עכשיו, לא מהיום, אני מכירה אותו שנים רבות. האיש הזה הוא איש שאוהב את ארץ ישראל, הוא איש ימין מובהק. חשוב לו, הוא יודע איזה אסונות קורים פה בכל רגע שלא תקע ממשלת ימין. אני מאמינה שהוא ימצא את הדרך להתגמש. אני מדברת איתו הרבה. ואני מאמינה שגם נתניהו, מכיוון שחשובה לו ארץ ישראל, וחשוב לו כל הנושאים שעומדים על סדר היום, ורק היום הוא דיבר עליהם, על האג הוא דיבר, ועל שטחי סי הוא דיבר, ועל הסדרת ההתיישבות הצעירה, והדברים האלה חשובים לו. בית המשפט לא חשובים, מה שקורה פה במדינת ישראל. בוודאי ובוודאי. את רואה את ה... אני שואל, אם את לא מרגישה... גם תגידו שר, אגב, יש תוכנית... לא, אני שואל אותך אם יש לך חוסר נוחות ממה שקרה לראש הממשלה, והמשפט וכל הדברים שמתנהלים, או שבעינייך זה מתנהל קייאות, ואת רואה את זה... אני שואל. אני אגיד לך משהו. כן, את מבינה במשפט. אני אגיד לך משהו, אראל. כן. אני, את מערכת המשפט המקולקלת שלנו, שהיא תובעת אנשים לפי סדרי עדיפויות פוליטיים, גיליתי בערך 20 שנה לפני שחבורת נתניהו גילתה אותה. והתראתי על כך, ואני התראתי גם בפני נתניהו על המינוי של שי ניצן לתפקיד פרקליט המדינה, מה שקרה... בניגוד לקו שאני ניסיתי להוביל, והבאתי הרבה שרים שהתנגדו למינוי שלו, ואתה יודע, מאוד יפה מי דחף את המינוי שלו. לא, לא, הכל טוב יפה. אז בוא, לא, בוא, אתה יודע, מערכת המשפט, כן, אבל בסדר. לא, שאלתי אותך, מה, זה לא שאלה לגיטימית. הם לא התחילו בנתניהו, הם התחילו הרבה לפני כן. כן, אבל נתניהו, אבל נתניהו זה האבן הראשה, בעניין הזה, בתחושה שלהם, אבל זה כבר דיון אחר. טוב, אני מקווה שאולי, אולי, בכל אופן, יש נושא חשוב שעליתי אותו הבוקר, והייתי בטוחה שתדבר איתי עליו, ואני רוצה שתי דקות. אני הגשתי היום את החוק להסדרת התיישבות הצעירה. התיישבות הצעירה, כ-20-25 אלף איש שחיים בתנאים לא תנאים, למרות שהם נשלחו ליישובים שלהם על ידי כל ממשלות ישראל, חלוצים בני דורנו, שכולם במהלך מערכת הבחירות הבטיחו להם שהם יוסדרו. נתניהו נדר נדר. בנט אמר שהוא יקבל את החלטה הזאת בישיבת הממשלה הראשונה בראשותו, אז אני מניחה שהוא מסכים גם אם זה לא בראשותו. סער הבטיח, בצלי אמר שזה יהיה נושא מספר אחד על השולחן. הדבר הזה חייב לקרות, וגם אם לא תקום ממשלה זה חייב לקרות. לשמחתי, חתמו לי על החוק הזה חברי כנסת וראשי כל סיעות הימין. יש לנו 44 חותמים no. על החוק. החוק הזה, אם זה לא יתקבל החלטת ממשלה באופן מיידי ובזמן הקרוב, זה יעבור כחוק, והגיע הזמן שהימין יתאחד לפחות סביב זה. ואני אומרת, שמכיוון שיש קואליציה להסדרת ההתיישבות הצעירה, הרי שבפוטנציה יש קואליציה לכל הנושאים הבוערים, כולם, והגיע הזמן שנתלכד סביב הנושאים הבוערים באמת, ולא נתבצר כל אחד בכל מיני שאלות פרסונליות, שהם בסוף לא עיקר העניין. עיקר העניין זה אזרחי ישראל. גם עיקר העניין, זה גם עיקר. ההצבעה של בן אדם היא עיקר העניין, שבן אדם מחליט מה הוא מצביע, אבל בסדר, זה כבר, אנחנו נכנסים ללופ, חב
חברת הכנסת אורית סטרוק, הציונות הדתית. מאוד מודה לך שבאת לאולפנינו, והנושא שאת העלית הוא באמת חשוב, והגיע הזמן להסדיר את ההתיישבות הצעירה. זה פשוט בושה וחרפה. נכון. שאנשים נשלחו, ואף אחד לא דואג להם יותר. ועכשיו אנחנו נצא לפרסומות. חזרנו, שלום להלל ביטון רוזן. שלום. אתה מביא תיעוד היום גם כן, תיעוד של אלימות, קירה בירושלים, בין מיעוטים ערבי שדוקר רוקח. נכון, אז באמת הסיפור הזה מתרחש לפני כשבועיים. מגיע ערבי, תושב מזרח העיר, לבית מרקחת בשכונת אלפיות בירושלים, ולמעשה דורש תרופה שהיא בניגוד למרשם. אנחנו כעת רואים את האימות מתוך צילום בלעדי שאנחנו מפרסמים כעת לראשונה, ולמעשה לאחר שמוסבר לו שהוא לא יכול לקבל תרופה חריגה מפת צינת הפרט, לא נחשוף איזה, אבל תרופה שבאמת דורשת פיקוח משמעותי, גם מגיע המנהל של בית המרקחת ומסביר את אותו דבר. אותו בחור ערבי, כפי שרואים, מתחיל להשליך חפצים, מאיים, ולבסוף מוציא מהמעיל, בדיוק כרגע אנחנו רואים את זה, סכין, וחותך את הרוקח בידו. מאבטחים שמגיעים ומרחיקים אותו, לא פועלים, לא משתמשים לא בנשק, לא תוקפים אותו, לא מגינים על הרוקח כפי שנדרש. הוא למעשה חוזר לאחר מספר דקות, בועט ברוקח, ורק אז מגיעה המשטרה. כאן משטרת ישראל באמת נכנסת לפעולה, וכעת אנחנו מפרסמים מרל, הוגש כתב אישום ומעצר עד תום ההליכים כנגד אותו תוקף ערבי, ובהחלט מגיעה פה מילה טובה לתביעה המשטרתית וגם לתחנת מוריה, שבאמת ידעו לפעול בצורה מהירה ומדויקת. אוקיי, אלימות מכת מדינה, והדברים ברורים. הלל, תודה רבה לך שהבאת לנו את הסיפור הזה. ועכשיו אנחנו עם מוטי קסטל. כן, מוטי. ערב טוב. משהו שקשור במסע ומתן קואליציוני אולי, וגם באיך שעובד, איך עובד תהליך, מה נקרא, הערבויות למפלגות כדי לרוץ. נכון, ערב אנחנו מפרסמים שמאחורי המסע ומתן הקואליציוני שמתקדם כרגע די בהצלתם, יש התרחשויות מעניינות. כן. כולנו יודעים הרי שעל גדעון סער מופעלים לחצים כברים שיצטרף לממשלת ימין. הוא הרי הבטיח שלוש הבטחות, בחירות. אחד, לא לשבת בממשלה תחת נתניהו. שתיים, לא לשבת בממשלה תחת לפיד. ושלוש, לא להשתתף בממשלה שנשנת על המפלגות הערביות. אבל ברור שאת אחת מהבטחות הבחירות הוא יצטרך להפר. אחרת הולכים לבחירות חמישיות. נכון. גורמים שבקיאים במסע ומתן אומרים לנו שמי שלוחץ על גדעון סער שלא להצטרף בשום פנים ואופן לממשלה תחת נתניהו, הוא איש העסקים יגאל מרק שיינברג, שערף למפלגתו של סער טרם הבחירות על סך של 5 מיליון שקלים. למעשה, הרב הגדול ביותר של סער. כן. עכשיו, רק בשביל לסבר את האוזן, הרי לפני הבחירות סער אסף ערבויות על סך 17 מיליון שקלים. הוא כמובן ציפה לקבל בקורלציה, בהתאם, כן. בהתאם את המנדטים. עכשיו, כן. משהוא נכשל בבחירות כישלון חרוץ וקיבל רק 6 מנדטים, הוא והמפלגה שלו נקלעו להסתבכות כלכלית, מישהו הרי צריך להחזיר את הכסף הזה. עכשיו, אנחנו חייבים להדגיש, אנחנו לא אומרים שיש פה איזושהי עבירה על החוק או משהו... חס וחלילה, אנחנו רק שומעים שיש לחצים. נכון, אנחנו... והאם לקחנו תגובות, ומה אומרים לך בגיבור... כן, אבל אני רוצה קודם כל להראות מי הוא איש העסקים, יגאל מרק שיינברג, בכתבה שלך. בואו נראה, מי זה האיש הזה? משפחת שיינברג הקנדית אולי לא מוכרת לרובו של הציבור הישראלי, אך פוליטיקאים ואנשי עמותות השמאל מכירים אותה היטב. את עונה עשתה המשפחה מעסקי פוקר ופלטפורמות הימורים חובקי עולם. אבי המשפחה ישי שיינברג, ישראלי שהגר לטורונטו, הקים בשנת 2001 יחד עם בנו יגאל מרק שיינברג את פוקר סטארס. אתר פוקר מקוון שצבר פופולריות עצומה והפך הגדול בעולם. כמה שנים לאחר שקם האתר, חוקק בארצות הברית חוק נגד הימורים מקוונים, ורוב חדרי הפוקר ברשת נאלצו לסגור, אך לא ישי שיינברג ובנו מרק, הם המשיכו לתפעל את האתר מחוץ לגבולות ארצות הברית. בשנת 2011 הגישו הרשויות בארצות הברית כתב אישום נגד שיינברג האב, שנמנע מלהיכנס לגבולותיה השנים, עד שנעצר בשוויץ בשנת 2019, הוסגר לארצות הברית ועמד לדין, ובסופו של הליך ספג כנס כספי. לאחר ההסתבכות בפלילים, מכרו ב-2014 ישי ובנו מרק את החברה, בתמורה לסכום דמיוני של 4.5 מיליארד דולר. יגאל שיינברג מתגורר באימן, הנחשב למקלט מס, עסקי הנדלן שלו חובקי עולם, במסגרתן אף השקעות ענק בספרד ועטרי נופש ענקיים בקוסטה ריקה. שנה לאחר מכירת פוקר סטארס, כבר תרם מרק שיינברג לארגון השמאל מפקדים למען ביטחון ישראל, סכום של 2,965,000 שקלים. בשנת 2016 תרם עוד 5 מיליון
966,000 שקלים. שנת 2017 תרם שיינברג לארגון 1,760,000 שקלים, וב-2018 1,864,000 שקלים. על פי נתונים של קרן צדקה שהקים, הוא תורם לעמותות ישראליות נוספות, ובבחירות האחרונות תרם למפלגת תקווה חדשה של גדעון סער על סך 5 מיליון שקלים. נתון מפתיע נוסף הוא ערבות על סך 3,350,000 שקלים שהעניק למפלגת מדע, המפלגה הדמוקרטית הערבית, שבין חבריה בעבר נמנו תומכי טרור מובהקים, ראשי החברים בארגוני שמאל קיצוני, ואשר בבחירות האחרונות הסירה את מועמדותה והצטרפה לרשימה המשותפת. למרות מעורבותו הרבה והשפעתו מאחורי הקלעים, נשאר מרק שיינברג בצללים, ורובכם כלל לא שמעתם את שמו. כן, שחקן רציני, התורם, נראה לי התורם הכי גדול של מפקדים למען ביטחון ישראל. נכון. ועוד דבר מעניין, הוא לא רק ערב לגדעון, לגדעון סער, יש לתקווה חדשה, הוא גם ערב למדה שהיא חלק מרעם. נכון, היא הצטרפה, היא הסירה את מועמדותה שבוע לפני הבחירות, והיא הצטרפה לרשימה המשותפת. כן. אז כאמור, הוא, לפי גורמים אומרים לנו, שאומרים במסע ומתן, הוא הלוחץ מספר אחד על סער, הוא הדומיננטי שלו לשבת תחת נתניהו. במפלגת תקווה חדשה אומרים לנו, הדברים מגוחכים וחסרי שחר. אוקיי. אותו הצלחנו להשיג? לא. בתגובתו. לא הצלחנו להשיג את תגובתו. אני מאוד מאוד מודה לך, מוטי קסטר. תודה, ירד. תודה רבה. ועכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לשניים. לאורי ארנפלד, ראש תוכנית שיקום לפוסט-טראומה של ארגון אחרי צהל, ולידידי האלוף במילואים עוזי דיין, וכנס וסגן הרמטכ"ל לשעבר. וללוחם. הלוחם במוצב המזח במלחמת יום הכיפורים. וואה, לוחם במוצב המזח. אז תשמעו, הסיפור הוא מאוד מאוד ברור. אני חושב שכולנו התעוררנו בזוועה ובצער עמוק, ואין מילים לתאר את התחושות אחרי שאנחנו רואים לוחם צהל שמתייאש מהמערכת ומצית את עצמו מול אגף השיקום. אנחנו יודעים גם שהייתה ועדה בראשות האלוף בן ראובן שעסקה בנושא ומצאה כשלים גדולים ויש לה פתרונות. אז אני מנסה להיות מתודי, עוזי ואורי, בואו תתארו לי קודם כל את הבעיה. למה נוצרה הבעיה? מה הסיבות לבעיה? מה מוביל בסופו של דבר בחור כמו איציק סעידיאן להציט את עצמו? מה קורה שהוועדה שולחת מכתבים לבית הספר שלו לבדוק איך הוא היה כתלמיד, כשהיא לא שאלה את זה לפני שהוא התגייס לגולני? עכשיו תסביר. א', עדיף שאת זה יעשה נכה צהל. אני רק אומר מילה אחת מאוד חשובה. אין צודק מהפגנה הזאת. לא בגלל שמסכנים, לא מסכנים, אלא בגלל שכל הביטחון הלאומי שלנו, אני אומר כמי שהיה יוצא ביטחון לאומי בשתי ממשלות, מבוסס על הסכם לא כתוב, והוא שאנחנו נתנדב ונלך ונשרת שירות משמעותי, לא רק הלוחמים. אבל אם קורה לנו משהו, אתם תחזירו אותנו הביתה במידת יכולתכם. שנינו היינו במקומות, הוא לא האמין במוצב המזח שמישהו יחזיר אותו, ואני הייתי בהמון מקומות שידעתי שאף אחד לא יחזיר אותי. אבל זה כל הרעיון של מוסס הביטחון הלאומי. ולחזור הביתה, זה לא רק לחזור הביתה שכל בסדר, זה גם, וזה לא רק עם, לגבי שבועים, או לגבי נהדרים, או לגבי מי שגופתו חס וחלילה בעזה, זה גם לגבי מי שחוזר הביתה, כאילו בסדר, אבל... נשמתו פצועה. ונשמה, בניגוד לרגל, אי אפשר לשים ולראות ולבדוק. זו אחת הבעיות. כן, אורי, תסביר לי, תן לי את ההסבר. מה קורה? איך זה מגיעים? אני רוצה להתייחס רגע לנקודה שהעלית עכשיו. אתה יודע, אני מנהל את פרויקט אחיעד, שהקמתי אותו לפני 5 שנים בארגון נכי צה"ל, של לוחמים בפוסט-טראומה, ב-PTSD. אתה יודע, החבר'ה אומרים לי, וזה חבר'ה מלח הארץ, באמת, לוחמים, מהשורה הראשונה, באמת, הרבה חבר'ה עם צלשים, לוחמים רציניים, אומרים לי, אורי, היינו מוכנים לאבד יד, רגל, עין, שתי ידיים, רק לא פוסט-טראומה. הפציעה השקופה הזאת היא הורגת את האנשים בגלל מספר סיבות. ראשית, הממסד מתייחס כמו, לא נעים לי להגיד את זה, כמו לגנבים. אתם באים לשחות מהמערכת. דבר נוסף, זה בגלל הממסד, התייחסותו של הממסד, אז גם החברה לא מקבלת את זה. תשמע, אם אני, חברים שלי עומדים בתור למקום כזה או אחר,
ויש להם בתעודת נכה, המציאו דבר כזה שנקרא פטור מתור להלומי קרב. ולעוד אוכלוסיות, אבל אנחנו מתייחסים כרגע להלומי. ואז הוא בא לתור, וכולם מסתכלים ואומרים, אתה נראה בסדר גמור. אתה בסדר, מה אתה דוחף? מה פתאום אתה בלי תור? אתה מבין? זה שורש הבעיה, שזה עובר אחר כך לאגף השיקום. אגף השיקום... רוצה להוסיף משהו על התרבות הארגונית, מה שקוראים. עכשיו, אני לא במילים יפות כאלה, אתה יודע, שנינו, התרבות הארגונית. אייל בן ראובן היה סמגד שאני הייתי מגד. היינו ביחד בגדוד. ולמדנו שנינו שיעור בחיים מחיילת בת 18. תשמעו את הסיפור, הוא קצרצר, אבל זוכר אותו כל החיים. היא באה, כולם מלאת זה, משה כיתש, למדה את הדברים, התחילה לעבוד, החיילים מתו עליה, היא הייתה מצוינת. אחרי שנה היא באה ואמרה לנו, אני באה לאייל, אמרה, אני מבקש לסיים את התפקיד. אמרנו, אדווה, אדווה קראו לה. השתגעת, את כל כך טובה, את כל כך... היא אומרת, תשמעו, אני באתי לפה, לא הבנתי כלום. לקח לי כמה חודשים ללמוד. אחר כך אני ישבתי כל הזמן עם החיילים, בכיתי איתם, הבנתי את הזה. היא אומרת, בזמן האחרון, בגלל שבאו כמה תחמנים בגדוד שניסו לרמות דרך זה ולהשתחרר משירות וכו', אני, כל אחד שבא אליי, אני קודם כל מסתכלת עליו, אומרת, וואלה, הוא רוצה לרמות אותי. אומרת, אבל... רגע, רגע, מי שבמצב כזה, היא אמרה לנו, חיילת. אמרה, מי שחושב ככה, אסור לו לטפל באנשים. סופו של דבר היא נשארה ועשתה, זה הבעיה העיקרית. אורי, אז הנה, אז אני רוצה לקחת, זה הבעיה העיקרית שמתייחסים, אבל אני אומר לך שוב, למה אפשר, אז מה ההמלצות של ועדה, בוא נרד את התודה לשורה תחתונה. רגע, אתה נסיים, כן. יושב פה לוחם, מעולל, מפקד בצהל, הוא לא פשפש בעברו של אף אחד מהלוחמים שלו, כשהוא הגיע אליך, נכון? הוא לא בדק. ונניח שחלק רימו, אז מה? וזה לא מעניין גם כן. לא ייתכן שחייל חוזר משדה הקרב, מפשפשים אם הוריו התגרשו, אם הוא נשאר כיתה, או בהקבצה הזיזו אותו, או כל מיני... ואם אני אגיד לכם שיש כאלה שמקבלים, לא לוחמים, מקבלים את הדברים האלה, אני לא יכול להגיד בגלל צינת הפרט, בגלל שיקולים פוליטיים של הצבא כאלה ואחרים. אני לא רוצה, אתה יודע, תדבק לשוני לחיקי אם אני משקר. שתדבק לשונך לחיקך, כי אם יש כאלה שהם... מתחמנים וכולי. כן. מערכת אומנם צריכה לבדוק את זה, אבל לא להגיד על כולם. לא, עכשיו, אני מסכים איתך, אני רק אומר, התחושה היא כזו, אם אתה מקושר, אז יהיה לך מוניות מהבית לא, עד לא, לזה. לא, לא, זה לא נכון. לא? לא? לא, זה לא. שקר לא, מה שאלה? לא, אבל תגיד לי, לא, זה לא נכון. זה לא נכון. אבל תגיד לי, למה אני צריך לתבוע את המדינה בכלל? למה אני צריך לתבוע, עזוב אותי מעורך דין, שאוזי הרגע הזכיר, עזוב אותי מזה. למה אני צריך לקחת ערימה של תפסים מאגף השיקום, שכתוב פה טופס, תביעה, ואני צריך לתבוע את מדינת ישראל. למה? כי אתה עובד כפייה, יכול להיות. לא. כי זה החיילים. זה התחושה, זה הכעס של החפשים. זה קורה כל פעם מחדש. זה קורה שבחקירות מצח, באינטיפאדה הראשונה, וזה יקרה אחר כך שהם באים עם פצועי נפש, ולא מאמינים להם, והם צריכים, הבחור הזה, הגיבור מגולני, המסילי, שעומד שם בבינץ' בלי ממג, ואחרי זה צריך לבכות בכנסת, שיתנו לו, אז מה? אז אני מסכים איתך, אני רק אומר, איך נותנים את הקפה הזאת, שמסובבים את הכל. אנחנו עכשיו מתקנים. אני אגיד לך ישר את הדברים, כי זה כבר כמה חודשים, שאם לא היו רבים על הפריטטי ועל הזה, הדברים כתובים וידועים. מה צריך לעשות? דבר ראשון, לבטל את מבחן ההכנסה. אחד, שתיים. למה? כי צריך לשקם את האנשים ולא זה. כן. בסדר? דבר שני, לחוקק את חוק בתי הלוחם. לא ייתכן שהמדינה תומכת רק ב-16% מהעלות של בתי הלוחם, והלוחמים, הנכי צהל, תומכים בשאר מהכסף... לחלוטין. שלוש, אנחנו ממהרים. דבר שלישי, לבחור את האיש המתאים ביותר לראש אגף השיקום. יש לך מועמד? כן. מי? מי שהיה סמגד שלי, אייל בן ראובן. אוקיי. הוא קרא את הנושא, הוא כתב, עכשיו שיעשה את זה. וזה הנקודה, צריך ללא לעשות כל מיני... דרך אגב, במקום למנות את זיו... שהוא אחלה גבר. כן, אבל... במקום למנות אותו, היה צריך לבוא היום, שר הביטחון, אם אני שר הביטחון לפני חודשים, הייתי בא וממנה מישהו לשעת חירום, והוא אחר כך גם יהיה ראש אנחנו, אגף. אנחנו, כמו שאמרנו, אורי רגע, ו... רגע, וכסף. הממשלה ביום ראשון מתכנסת. כן. אני אגיד לך כמה זה יעלה. זה יעלה קרוב למיליארד שקל. ואת הכסף הזה לא רק צריך להחליט
שיעבור לתקציב הביטחון, אלא שיעבור לתקציב הביטחון צבוע. בשורה מיוחדת, ומותר להוציא אותו רק על ידי ראש אגף השיקום. אני הולך אתכם לחלוטין, ואמרנו, אנחנו כל ערב, גם בבוקר אני עושה את זה, וגם בערב, אנחנו נתעסק בזה, הלוחמים האלה, החיילים האלה, הם הילדים שלנו, הם עכשיו בצבא. זה אנחנו. בדיוק. תודה רבה, אורי ארנפלד ועוזי דיין, תודה רבה שבאתם, אלוף במילואים, תודה רבה שבאתם ללפוננו. איציק נשרף, אבל אנחנו צריכים לדאוג שהוא יהיה אחרון. אני, אתה יודע, מתפרץ לדלת פתוחה. טוב, אנחנו. מכניס שער לשער. תודה רבה שבאתם לאולפנינו. כמו שאמרנו, כל ערב אנחנו נעסוק בנושא הזה, נצא להפסקת פרסומות. יישר כוח. חזרנו, על פי נתוני הלמ"ס, מספר היהודים בישראל, באחוז, בפרופורציה, הוא הנמוך ביותר מאז הקמתה. כמו כן, בכמויות העולים, העלייה על פי חוק השבות, יש פעם ראשונה, יש רוב לא יהודי בקרב העולים, וזה שאלות לגבי שינוי סעיף הנכד בחוק השבות, ואנחנו רוצים לדבר עם הדמוגרף, יורם אטינגר, שגריר לשעבר, מומחה גם ליחסי ישראל וארצות הברית, וגם לדמוגרפיה. כצעקתה, אנחנו באמת במספר הנמוך ביותר של יהודים? לא היו דברים מעולם. הנתונים האלה מתעלמים מפחות או יותר 400 אלף יהודים, לפי חוק השבות, עולי ברית המועצות, ומוציאים אותם מהכלל. דבר שני, חמור לא פחות, ישנה התעלמות מוחלטת מהתנופה חסרת התקדים של הפריון היהודי, ובמיוחד בקרב המגזר החילוני, בשעה שאצל החרדים ישנה ירידה מתונה, ובאותה שעה התמערבות של הפריון הערבי. אם בשנת 69 היה פער של 6 לידות יותר לאישה הערבייה מהיהודייה, היום יש יותר לאישה היהודייה מאשר הערבייה. אבל אמרת משהו מעניין, אמרת בתחילת דבריך, אנחנו מתעלמים מ-400 אלף יהודים שעלו ממדינות חבר העמים. הם לא יהודים. כאילו, הם אולי ישראלים, אזרחים ישראלים מצוינים, הם משרתים בצבא וכו', אבל הם לא, הם, אתה יודע, אני ועמית, אנחנו זה, אני מניח גם אתה, אנחנו, ילדינו לא יוכלו להתחתן איתם, כי הם אינם יהודים מבחינת ההלכה. הם יהודים לפי חוק השבות. ככל שאני יודע, כן. דמוגרפיה לא מתחרה עם הרבנות בנושאים תורניים, אבל דמוגרפיה היא אסכולה אסטרטגית, מבחינה אסטרטגית. אבל הם יובילו אותנו, אני אגיד לך מה, אני אתן לך דוגמה, אם הם באמת לא מזדהים כיהודים, בהם בעצמם, נגיד אין להם תחושה חלק מזה. זה לא המצב. לא, אני לא, אתה יודע, אתה יודע לומר את זה בוודאות. הם רואים עצמם כיהודים לפי חוק השבות, הם גאים בכך, אלא ששיקולים תורניים, שאני לא חולק עליהם, אין לי מושג בנושא הזה, הם, אותם אחראים על הבית התורני, החליטו... אתה תומך בסעיף העלייה של מה שקרה חוק הנכד לגבי חוק השבות? כי יש מי שאומרו שבגלל הדבר הזה, בקושי אנשים שלנו, בקושי זיקה ליהדות, עולים לארץ. הראל, אנחנו פה סוטים מהנושא. אבל זה חשוב, כי זה העניין. ודאי, זה הנושא, אתה רואה, ברוב העולים היום. אז אתה שואל כאילו, אגב, היא שאלה מוסרית, גם תגיד, רגע, מה לבן אדם שאין לו כמעט קשר ליהדות, לעלות ארצה בשם חוק השבות, לעומת זאת, ערבי שחי כאן, ויש לו קרוב משפחה בסוריה, שבא, אז הוא לא יכול לעלות אותו. הרי הדברים האלה יעלו, אנחנו כבר מתקרבים, כבר הבג"ץ יקרב אותנו עוד מעט לשאלות על חוקי הגירה, כבר ראינו אז עם איחוד משפחות, אנחנו יכולים להתקרב לשאלה לגבי חוק השבות. אני חוזר ואומר, מבחינה אסטרטגית, כן. מבחינה דמוגרפית, הם חלק מהמכלול היהודי, בכל מה שקשור לנאמנות למדינה, בכל מה שקשור לשירות בצהל, בכל מה שקשור למשפחות שהם מזדהים איתם כיהודים, בכל הקשור לנושא התורני, אני לא נכנס לזה, אבל עם כל הכבוד לרבנים, הדמוגרפיה היא לא בדיוק מתחום ההתמחות שלהם. נכון, אבל אתה יודע, אבל אני גם אומר, אבל אי אפשר להתעלם מהעובדה, אם יווצרו פה כמה עמים, אם יווצרו למי ששומר תורה ומצוות, או למי שמסורתי ושומר תורה ומצוות בדרכו שלו, אבל מקבל את ההלכה היהודית, אנחנו מגיעים פה למצב שפה לא יוכלו להתחתן עם אחד עם השני, ויווצרו פה כמה סוגי עמים, זה חשש גדול. עכשיו, אני לא בא ואומר שצריך לכפות על מישהו את ה...
לאף אחד לכפות דת זה דבר בלתי קביל לחלוטין, אבל אין לנו פה, אנחנו לא יכולים להגיע בסופו של דבר לדרישה גם שלהם, גם של ערבי ישראל, גם של אחרים, אני רואה את זה בתוך הפוליטיקה הישראלית, כבר בחלקים בשמאל ולא בשמאל הקיצוני, שמדברים מדינת כל אזרחיה. בכל מה שקשור ליחס בין היהודים לבין הערבים, אין ספק, שאותם 400 אלף שייכים למחנה היהודי. אוקיי. והרי בזה אנחנו עוסקים. ולכן אני אומר, כל מי שטוען שהאחוז היהודי יורד, הוא פשוט מאוד לא אומר את האמת. או שהוא טועה, או שהוא מטה. אבל חמור לא פחות, הוא מתעלם אז מהמגמות. כלומר, אז נגיד, אני מניח שחברי כנסת, או אנשים שנמצאים אתה יודע, באגף היותר דתי ובאגף היותר חרדי, יגידו לך, אתה יודע, פרופסור רטינגר, עם כל הכבוד, יש להם אולי פרופסור. זיקה. לא, דוקטור. יורם. לא דוקטור. יגידו לך, יורם, תראה, יש להם אולי זיקה, הסבא שלהם היה יהודי וכו', אבל הם אינם יהודים. אני חוזר שוב. הבנתי, בתפיסת עולם שלהם הם משייכים את עצמם לצד הישראלי-יהודי. בשאלה האם יש או אין רוב יהודי מול המיעוט הערבי, הם אין ספק, הם לא ניטרלים, הם לא שייכים למיעוט הערבי, הם שייכים למיעוט היהודי, הייתי אומר במינימום. הם ראויים לכינוי לא האחרים, כמו שהלמ"ס לצערי בצורה כמעט זדונית מגדיר אותם, אלא הם משתייכים. יורם אטינגר, לשעבר שגריר, מומחה ליחסי ישראל ארצות הברית, מומחה לדמוגרפיה, תודה רבה לך. פונים עכשיו לחבר הכנסת לשעבר, עמית הלוי. היום אגב, המחוזי הבין, דחה את האירוע על תוצאות הבחירות, למרות שברור שאתם בעצם היה לך, אתם זכיתם במנדט הזה. תראה, בוא נאמר ככה, בפסק הזה התבררו שני דברים. אחד, שבית המשפט המחוזי מאוד מאוד התאמץ לא לבייש את חנן מלצר ולומר שהתוצאות שהוא חתם עליהן באפריל 2019 היו לא נכונות בשעתו. לא, הוא פרס, רוצים לעשות לא נכונות, בדיוק. אז במסגרת, אבל יש כבוד גם לדמוקרטיה הישראלית. עזוב, אין כבוד לדמוקרטיה הישראלית. והדבר השני, וזה חשוב לומר כאן, בית המשפט, אחרי שנתיים, בחר קלפי אחת, קלפי אחת הראל, מתוך 140 קלפיות שנחקרות במשטרה על הבחירות ההם, החליט דווקא עליה להתמקד, כי שם היו קודות לליכוד. פעם אחר פעם, המשטרה סגרה את התיקים. פעם אחר פעם, שלוש פעמים. ובכל זאת, את התרגיל הזה, התרגיל הנבזי, סליחה אם יורשה לי, של חנן מלצר, לקחת קלפי אחת, תזהר, עכשיו אתה לא חבר כנסת, בדיעבד. אין לך, כאילו, תזהר, הם מאוד רגישים לכבודם, אתה יודע, לא לכבודם של אחרים, אלא לכבודם, אז אנחנו, חס וחלילה, לא אמרנו מילה רעה על כבודכם, כבודם, כבודנו. טוב, עכשיו אני רוצה לדבר איתך על סתימת פיות, זה קורה בארצות הברית, הורידו את הטוויטר ופייסבוק, הורידו את החשבון של הניו יורק פוסט, הם הורידו את שלשום את פרויקט ורטיקס, שזה פרויקט שבעצם, שעוסק בחשיפה של הנדסת התודעה של השמאל בארצות הברית, בין היתר הם שידרו שם, הם פרויקט ורטיקס צילמו בסתר, את אחד מבחירי CNN אומר איך הם פעלו בבחירות לטובת ביידן כנגד טראמפ, וגם אגב, הם גם שיקרו לגבי שינוי האקלים, ולא משנה, זה לא הסיפור, הורידו לו את החשבון, וגם פה בארץ אנחנו רואים טענות ומענות, יותר אנשי ימין שמוסרים, איפה הכנסת? תשמע, בסוף, אני הנחתי בקדנציה הקצרה והאחרונה, ניסן קורנרית, שאי אפשר היה כל כך להעביר שם החוקים, הצעת חוק שבאה לעשות את הדבר הבסיסי הזה, זה נקרא הגנת הצרכן. אני אומר לך, אפשר לבטל את כל חוקי הגנת הצרכן, אם בנושא הזה, כן. מול האימפריות האלו, הרי לא מדובר, מדובר באימפריות בסדר גודל של מדינות ויותר מבחינת התקציב, אם אנחנו לא מגינים על הצרכן שנותן את חייו, יש צרכן שנותן לפעמים כסף, אתה נותן את חייך, את תרבותך, את עולמך, שם הכל, אף אחד לא נותן לך מתנות חינם, אל תטעה. מר צוקרברג משתמש בהראל סגל, בחשבון טוויטר שלו, בחשבון פייסבוק שלו, דורסי וכו'. ולכן, האלף בית של כללי שוק הוגנים, זה אומר, אם את רוצה להיות פלטפורמה שקופה, פיין, בסדר גמור, לא מתערבים בכללים העסקיים שלך, שקופה, את לא מצנזרת, לא חוסמת, כל אחד, אני יכול לתבוע אותך, אתה יכול לתבוע אותי אם הרענו אחד לשני או הוצאנו דיבה אחד לשני. אם את מתערבת, כל הכללים יהיו שקופים מראש, ניתנים לתביעה, אגב. אגב, למה לא לדרוש מהם אחריות עריכתית? אם יש להם אחראים, הם מרגישים כעורכים אחראים ומצנזרים טקסט כזה או אחר, ולא מצנזרים טקסט כזה או אחר, אז הם צריכים להיות גם אחראים לנושא תביעות דיבה ולשון הרע. בוודאי, בוודאי. זה בדיוק סעיף 230 של הנשיא טראמפ בזמנו, שעמד על הסנאט. אז זה לא יקרה, פה כי יש לנו כנסת חלשה. רגע, אז אני רוצה לומר, קודם כל זה קרה. אז קודם כל צריך לומר לפחדנים ולאמיצים. קודם כל זה קרה באוסטרליה לא מזמן.
היא עמדה מול גוגל, מול פייסבוק, אמרה להם, אתם תשלמו על תוכן חדשותי, הם סגרו, היו גיבורים, מרק היה גיבור כמה ימים, אחר כך חזר בשקט, סגר עסקה עם אוסטרליה, משלם תבינו תקילין. שתיים, זה קרה מיולי 2020, אני אומר כאן לצופים, באיחוד האירופי, יש רגולציה, מיולי 2020, אני לא יודע אם אתה יודע, על הדברים הללו, כלומר, על תביעה, על שקיפות, על כללי קהילה שקופים, על חוסר יכולת לשנות רטרואקטיבית, כל הדברים האלו כבר קורים במדינות. בישראל הרשות לחדשנות פרסמה לפני חודשיים, הרשות לחדשנות פרסמה לפני חודשיים, כל קורא להערות הציבור. הכנסת ה-24 צריכה את הדבר הזה, אנחנו נתעורר יום אחד, לא נתעורר, אנחנו כבר... אנחנו שם. אנחנו שם, במניפולציה, בקבוצה שהיא גם אגב... עד שהיה לנו חופש, עכשיו אני רואה לנו גם הנדסת תודעה בטלוויזיה, ובכלי התקשורת הישראלים, וגם פייסבוק וטוויטר, שחשבנו שהן פלטפורמות חופשיות, שנתנו לנו קצת להיאבק על דעתנו, גם הן מצנזרות, כן. יותר ויותר, שאלה אם הכנסת הישראלית, אם, אתה יודע, אם אפשר לגייס... תראה, זה, עניין, זה עניין שלא צריך להיות מותנה בכלל בימין ושמאל, כי אנחנו מדברים על מצב שבו אתה עושה עסקה עם פייסבוק, אתה חותם. הכללים לא ברורים, אתה לא יכול לתבוע אותם בבית המשפט, אתה לא יכול לערער, נותנים לך לייבל, יש לך עסק, עוד לפני ימין ושמאל, יש לך עסק, אתה מזכיר לך את הוצאת שיבולת. כן, רותם סלע, שכן. אמר לי רותם סלע, כל יום יש לי 30,000 שקל, אני מפסיד, אין לי למי לפנות אפילו, זה דבר בלתי נסבל, אנחנו מגינים על הצרכן בדברים הרבה יותר בסיסיים. למה אנחנו ככה, למה מדינת ישראל, אני שלח לי, למה היא הסקופה הנדרסת, מילא אני מבין אינטל, באים טוב בזה, למה אנחנו הסקופה הנדרסת של, של פייסבוק, של, של טוויטר, של הרשתות, הרשתות החברתיות הללו? קודם כל זה שדה. זה גם אשמות הממשלה. זה, א', זה ברור שזה עלינו. אנחנו, תפקיד מדינה, אני אומר את זה כאיש של רוצה שוק חופשי ויוצא יזמות. אבל, שוב אני אומר, בלי להתערב בכללים, בשיקולים העסקיים של אותו, אתה רוצה להקים חברה, תקים. אבל כללי השוק צריכים להיות הוגנים. המינימום זה להגן על הראל סגל. יש גם כללי נגד אפליה. אתה לא יכול להפלות אחד אחד את השני, ויש פה כאילו, כביכול, עמדות. שוב, זה לא שקוף. אני אומר, זה יותר מזה, אפילו פחות מזה. אלגוריתם לא שקוף. כן. אז אתה לא יודע אפילו איך מסדרים את העניין. כל הדברים האלו בחוזים צריכים להיות שקופים. תפקיד מדינה להגן על אזרחיה מפני העוול הזה, וזה צריך לעשות. הצעת החוק שלי מונחת לשימוש כל חברי הכנסת, חבריי וחברותיי בכנסת ה-24. היא מאפשרת שני מסלולים מהרשת החברתית. זה חשוב, זה הכרחי, ואני מקווה שקודם כל צריך לפתור את הבעיה הקטנה של קואליציה. אבל אחרי שזה ייפטר, אז... אנחנו, אני לחלוטין בנושא הזה, תומך ובכל מעשיך, וצר לי שבית המשפט המחוזי, גם כמו שאמר, אתה נגזלת, הליכוד נגזל בבחירות בסבב 99, וטוב, אבל אנחנו כמובן... ציבור נגזל. ציבור, אנחנו כמובן מכבדים את השופט הפורש, הנהדר והנכבד והמעולה, השופט מלצר, וכמובן אנחנו לא יכולים לייחס לו שום טעות, כי איך שופט בית, הם יותר מהאפיפיור, הם לא טועים. משה מלצר חולון. תיפרד ממך. עמית הלוי, תודה רבה לך. תודה רבה לך. ואנחנו מקבלים כאן את חבר הכנסת לשעבר. ראש הממשלה לעתיד. ראש הממשלה לעתיד. אני הולך להיות האפיפיור אגב, אם אתה ראש ממשלה, אני ממנה את עצמי לעתיד. אבל שנייה. נראה לי שיש לך סיכוי לא רע. שנייה, אני רוצה להגיד לך שהיום... אגב, אתה שם לב העומר וכל זה. אני מתגלח ביום העצמאות. הלך לעולמו סגן מפקד משמרות המהפכה, מהתקף לב. החלתי כל הכבוד למי ש... אני חושב שזה אתה, מוחמד חיג'אזי, לא... לא יכול להרחיב אגב פרטים. לא יכול להרחיב, כי אני לא, אנחנו יודעים שאתה כאילו טס, יוצא, זז. אהוד אולמרט אומר שזה הוא אגב. הוא הכניס את זה בתקופתו, בדיוק. הם שמו לו קולסטרול בתוך הזה, ועכשיו זה קרה. תגיד לי, ראית... כן, בבקשה, שאלות בעברית. ישעתך, ראיתי כן. שלפיד אומר שהוא לא השתתף בטקסי יום הזיכרון, כי הוא לא רצה לשמוע את ראש הממשלה, שהוא אגב... מזל שביבי לא אמר את זה, כזה היו עושים איזה שערוריה. אתה מבין? אח שקול. כאילו, בסוף זה אח שקול, נתניהו, נכון? לא, זה לא יאמר, הוא לא מוכן להיות קהל. לא מוכן. כן. מה? מה נשמע? לא טוב. למה? כי אני מרגיש שהולכת לקום ממשלת לפיד. לא. לא? לא. תרגיע אותי. ביי, תהיה בקשר. להתראות. כן. תשמע, לא תקום. לא תקום. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתקום כזאת ממשלה. אתה אמרת לי גם שדונלד בן פרד יהיה נשיא. הוא רצה, אבל היהודים באמריקה, זה בהצביעו נגדו. זה רע. בלי היהודים באמריקה, אז דונלד בן פרד היה עדיין. נשיא ארצות הברית, אבל מה לעשות, זה מה שיש לנו שם. זה אחינו שם. תגיד, מה אתה אומר על כל הטיקטוקים האלה, המכות וזה? הפוגרומים. כן. נחמד להיות יהודי בארץ ישראל. לא, וזה לא מרעיש פה את אמות הסיפים. הסתכלתי במחשב, כשהייתי פה עם חגי, העורך שלנו למעלה, והסתכלתי מתי חדשות 12 הכניסו את הפוגרום הזה שקורה פה ברשתות. אתה יודע מתי זה כאן נכנס? מתי?
ב-8:36. אנחנו פתחנו עם זה, אבל אני, אתה יודע מה אני זוכר? אני זוכר שפעם ציירו קשקוש על קיר בפורדיס. אז פתחו שידור, מ-9 בבוקר היה שידור על התג מחיר בפורדיס. ופה מעלים... אין סוף סרטונים בטיק טוק בזה, תקפו את הרב מעלי ביפו, תוקפים בירושלים חרדים, מכות, דריסות, מה שאתה רוצה, 8:36, באלג'זירה היו עושים את זה יותר גבוה. כן, לא שאני משווה. כן, אולי לא מצור הבא, אני מחכה לגיל, מה עם מצור הבא? בסוף, בסוף בצלאל סמוטריץ' יצא תותח, אתה מבין? כן. כאילו, עם זה, הם מרגישים כנראה קצת, אופו. יכול להיות שכאילו אתה יודע, יכול להיות מאוד טוב. המטוס, אומר לי המטוס... אבל לא אמרנו על הפטריוטים, הפטריוטים, תוכנית מעולה. התוכנית הכי טובה אחרי התוכנית הזאת בערוץ 20, מיד בהגשתו של ראש הממשלה לעתיד ולשעבר, ינון מגל, אני בדרכי להתקבל למסלול אפיפיורים, אני אודיע לכם מה קורה, להתראות מחר.